טוב, אז היי חברים, כפי שראיתם בסרטונים האחרונים שלי, אז אני עושה הרבה הזמנות. אז היום יש לי הזמנה משלקה מהאח הגדול. אז יאללה, בואו נתחיל. יאללה. טוב, אז כפי שאתם רואים, יש לי פה את הקופסה. פה יש לי את התכשיטים. פה זאת המדבקה שלי. פה זה הדברים שאני שמה פה. פה זה המרקרים הקליים שכמעט אף אחד מזמין, אבל אוקיי. פה זה הסלוטייפ, פה זה הדברים בשביל לשים פה. פה זה הפתקים בשביל לרשום מה הם הזמינו. אז יאללה, בואו נעשה לה הזמנה. אוקיי, אז נעשה לה הזמנה צהובה כפי שהיא ביקשה. סתם. אוקיי, נעשה לה הזמנה שהיא ביקשה ממנו, אז יאללה, בואו נתחיל. טוב, אז שמתי לה כבר את הדבר הזה. תיפתח כבר. שמתי לה אחד צהוב כי היא ביקשה. נשים לה את מחזיק מפתחות של שעמום כי היא ביקשה. הכל בעצם היא ביקשה. עם הדבר הזה של ניו יורק, שזה כאילו מגנט כזה למקרר, לאיפה שיכולים, איפה שהוא מגנט. נשים את זה פה. רגע, הנה. אחרי זה היא ביקשה סיכה כזאת. אז נשים לה את הסיכה. היא ביקשה את שני אלו. אז נשים לה אותם פה. ככה. היא ביקשה שני יתים. אז אני אביא לה שני יתים. היא ביקשה ממני את הוורוד והצהוב. הנה. תרשמו לי בתגובות אם בא לכם שאני אעשה לכם הזמנה. וביחד עם התגובה שלכם. היא ביקשה ממני גם סקווישי כזה. אז אני אשים לה אותו פה על הניו יורק. והיא ביקשה גם סטבילו. ניקח לה את הצהוב ואת הכחול. כפי שהיא ביקשה. נשים לה איפה שהתכשיטים שלה. ונשים לה את הפתק. טוב, אז ניקח לה פתק בצבע כתום. ונרשום לה את מה שהיא ביקשה. 721. וואלה. טוב, אז עשיתי לה את זה. את המכתב שלה. עכשיו נכניס לה את זה בתוך. ונשים לה את המדבקה שלה. הנה היא. וואלה. ונסגור לה. טאדם. כמובן שהמדבקה שלי באהבה לנוי. זוז. הנה. בבקשה. תראו גם איך זה יפה. טוב, בקיצור חברים, הנה ההזמנה של שלי. וזהו, תעקבו לעוד למי לעשות מהאח הגדול הזמנה, או שאני אעשה הזמנה לכם. אם בא לכם, תרשמו לי בתגובות. ביי יוש. תעקבו.